סנפלינג מעלה אדומים. צוק של 8 מטר. צוק. רגע עכשיו עושה אותו. יש לך. עם החבל ביטחון? פה זה ואדי פה בית של בדואי. פה יש כביש למעלה. אם לכם ביטחון יבוא אז הוא יראה אותנו. צוק של 8 מטר, תאמינו או לא. אני בן 12, הוא בן 14. אז תפוס את החבל. אם אתה עכשיו יורד ישר, אז תעביר אותו לצד של רגל ימין. יאללה. מקודם עשינו משהו יותר קשה. כן, בתחת. נדבר על החבל הזה, שיש לו כזה. תנסה להישען. תפוס בחבל. עכשיו, פשוט תישען ולך אחורה. תתחיל לרדת. תעמי שוקל. פה הבדואים מובילים בכביש שם. בכביש הזה. בדואים מובילים דברים. עברו לנו פה כבר איזה 200 בדואים. החלקתי.